בוקר טוב, אנחנו היום לומדים את מזמור סמכת, מזמור שזכה להרבה קומפלימנטים, כן, המזמור הקשה בתהילים, המזמור הקשה בתנ"ך, הקשה ביקום, הקשה בגלקסיה, זה באמת מזמור עם הרבה מילים יפות, אבל קשה לחבר אותם לפעמים אחת לשנייה. ומה שנעשה היום, בכלל התלבטתי אם לקרוא אותו, הוא ארוך כזה. ואז שמתי לב שאולי לא את כל המילים אפשר להבין, אבל את המוזיקה ואת החוויה אפשר ממש לחוות. ואני אקרא תכף את המזמור, ואני רוצה שפחות תתאמצו להבין כל מילה, זה באמת משימה קשה שהרבה פעמים חוקרים מתייאשים בכמה פסוקים שאתם תראו, ג'יבריש. אבל את המוזיקה, את החוויה, אפשר להרגיש, וכן, אני רוצה ככה לתת לכם משימה קטנה לאורך הקריאה, יש תחושה שאנחנו צועדים במין קרנבל במזמור הזה. תחושת ההליכה מאוד מאוד בולטת, ואני מבקש שתוך כדי קריאה, תעקבו אחרי המילים הללו שמייצרות את התנועה. את התנועה של ההליכה, אנחנו הולכים, אלוהים הולך, הכל הולך פה. אז אני רוצה לשתף את המילים, ואתם, ונקרא, ואחר כך נתקדם הלאה. נתקדם וכן אסביר ככה באופן כללי את המזמור, ונסיים באיזה ממתק מדרשי, שלוקח את המזמור הזה ועושה ממנו משהו פשוט תענוג. אז טוב, אז עכשיו אנחנו נפתח. למנצח לדוד מזמור שיר. ושוב אני מזכיר, עקבו אחרי המילים שמייצגות תנועה. למנצח לדוד מזמור שיר, יקום אלוהים, יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו. כי הנדוף עשן תנדוף, כי הימס עונג מפני אש, יובדו רשעים מפני אלוהים. וצדיקים יצמחו ויעלצו לפני אלוהים, ויסיסו בשמחה. שירו לאלוהים, זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות, ביד שמו, ואילזו לפניו. אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשו. אלוהים מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, אך סוררים שכנו צילה. אלוהים בצדך לפני עמך, בצדך בי שמעון סלע, ארץ רעשה, אף שמיים נטפו מפני אלוהים, זה סיני מפני אלוהים אלוהי ישראל. גשם נדבות תניף אלוהים נחלתך, ונלאה אתה חוננת, חייתך ישבובה, תכין וטובתך לעני אלוהים, אדוני ייתן עומר המבשרות צבא רב, מלאכי צבאות ידודון ידודון, ונבט בית תחלק שלל, אם תשכבון בין שפתיים, כנפי יונה נחפה בכסף, ועברותיה בירקרק חרוץ. בפרץ שדי מלאכים בתשלג בצלמון. הר אלוהים, הר בשן, הר גבנונים, הר בשן, למה תרצדון הרים גבנוניים? הר חמד אלוהים לשבטו, אף אדוני ישכון לנצח. רכב אלוהים ריבותי, אלפי שנען, אדוני ועם סיני בקודש. עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם, ואף סוררים לשכון יא אלוהים. ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו, האל ישועתנו סלע. האל לנו אל למוצאות, ולאלוהים אדוני למוות תוצאות. אך אלוהים ימחץ ראש אויביו, קודקוד שיער מתהלך באשמיו. אמר אדוני מבשן אשיב, מצולות ים, למען תמחץ רגליך, בדם לשון כלביך, מאויבים מנהו. ראו הליכותיך אלוהים, הליכות אלי מלכי בקודש. ודמות שרים אחר נוגנים בתוך עלמות תופפות, ומקהלות ברכו אלוהים, אדוני מקור ישראל, שם בנימין צעיר רודם, שרי רגמתם, שרי זבולו נפתלי, שרי נפתלי. ציבה אלוהיך עוזיך, עוזה אלוהים זו פעלת לנו, מהיכליך על ירושלים לך יובילו מלאכים שי, גאר חיית קנה, עדת אבירים בעגלי עמים, מתרפס ברצי חסף, ביזר עמים קרבות יחצו. יעתיו חשמנים, אנחנו
חנוכה, יתאיו חשמנים מינים מצרים, כוש תריץ ידיו לאלוהים, ממלכות הארץ שירו לאלוהים, זמרו אדוני סלע, לרוכב בשמי שמי קדם, הן ייתן בקולו כל עוז. תנו עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים, נורא אלוהים מקדשך, אל ישראל הוא נותן עוז ואת העצמות לעם, ברוך אלוהים. טוב, עד כאן המזמור, נשארתם איתי? שמתם לב שיש שם הרבה ביזר, ברצי כסף, ביזר עמים, קרבות יחפצו, מה יש פה, אם היונה נחפה בכסף ועברותיה, בירקרק חרות, יופי של מילים, פשוט אי אפשר להביא אותם בכלים שיש לנו היום, חלקם פשוט צריך לנחש. ממש. אין דרך להבין מה כתוב שם. את הטבלול. כן, אני מקווה שעקבתם אחר התנועה הזאת שבפרק, עוד מעט קצת נעקוב אחרי היותר, ולפני שניכנס עוד פנימה... אפשר לספר את הקול? מה זה? הקול שלך עולה ויורד. אוי, הקול שלי עולה ויורד אצל כולם? לא. כן. מי אומר כן? אצלי לא. אז אולי אני פשוט... מתנועה. אוקיי, בסדר. אז אנחנו נקרא. אוקיי. אני רוצה, לפני שככה כן ננסה בכל זאת לתת תמונה למזמור המגיב הזה, כן, תנו לי מילה אחת. בואו נשתמש בצ'אט. אנחנו... אבל גם תסגור רמקולים לחברים. אני אסגור רמקולים עוד רגע. אני סוגר מיקרופונים ופותח צ'אטים. ומזמין אתכם לכתוב במילה משהו שמאפיין את החוויה שיוצר המזמור הזה. מילה אתם יכולים לקחת אותה מתוך המזמור, משלכם, משהו שמורגש כשקוראים את המזמור, איזושהי מילה, לא יודע, חוויה, משהו שעובר במזמור הזה. בואו נראה. אני מקווה שעכשיו הכל ברור, כי בינתיים בצ'אט מה שכתבו לי זה הכל לא ברור, ואני מניח שאתם לא מתייחסים בזה למזמור. מעוף, התפעמות, בלגן, עוד, נותן עוז ואת העצומות, כותבת מיכל, גלים, מעניין, עוד, נו, רוצו קצת, תהלוכה, התרגשות, יפעה, ניצחון, הודיה, יופי, טוב, אז קודם כל זה כיף מאוד, תעקבו אחרי המילים, זה מזמור שכמו שאמרתי, עוד לפני שאתה מבין אותו, ואולי אתה לא מבין אותו, אבל את החוויה הזאת של ניצחון, של תהלוכה, של עוז, של מרהיב כתבו, יפעה, כוח, כל המילים הללו אתה מרגיש. ואני רוצה להיכנס למזמור הזה ולהעיר כמה הערות. כלומר, אנחנו לא נפרש פסוק פסוק, אבל אני כן רוצה שנקבל את התמונה של המזמור הזה. וקודם כל צריך לדבר על תפאורה, ואני רואה שבצ'אט עוד שמח לנו, מוסיפים ומוסיפים. כל הטבע מתגייס לחגיגה. התמונה שממנה אני דווקא רוצה להתחיל, זה פסוק כ"ה. ראו הליכותיך אלוהים, אתם רואים את המסך שלי, נכון? ואת הפסוק שאני מסמן, אני אגדיל טיפה. ראו הליכותיך אלוהים, הליכות אלי מלכי בקודש, קדמו שרים, אחר נוגנים, בתוך עלמות תופפות. אני רוצה להסביר את פסוק כבר. קדמו שרים, מלפנים נמצאים המשוררים, אלו ששרים. אחר כך אלו שמנגנים. כל החבר'ה האלה בתוך עלמות תופפות. אנחנו נמצאים בתהלוכה. כל האירוע הזה הוא תיאור של איזושהי תהלוכה, מה שמתרחש בה, והחוויות שעולות במצורר לנוכח התהלוכה. מי מתהלך? אז קודם כל, הנה, העם מתהלך. שרים, נוגנים, עלמות תופפות. אבל מה נמצא במרכז התהלוכה הזאת? מה הם הצעדים שמדריכים את התהלוכה הזאת? אז בואו נפתח את המזמור, מתחילתו. למנצח מזמור, לדוד מזמור שיר, יקום אלוהים, יפוצו אויביו, וינוסו משנאיו מפניו. זה ודאי מזכיר לכם פסוק. איזה פסוק? איזה פסוק זה? זה אויביו ואבוי, אני סגרתי מיקרופונים, אני פותח. איזה פסוק זה מזכיר?
במדבר. נכון, נכון, במדבר יוד, בואו נפתח מהר במדבר יוד. ויהי בנסוע אהרון. בדיוק, ויהי בנסוע אהרון. תראו את פסוק למד ג' כן, ויסעו מהר השם דרך שלושת ימים, ואהרון ברית השם נוסע לפניהם דרך שלושת ימים לתור להם מנוחה, וענן השם עליהם יומם בנוסעה מן המחנה. ויהי בנסוע אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. אהרון נוסע, והנסיעה של אהרון, התנועה הזאת של אהרון, מייצרת חוויה של עוצמה. אלוהים הולך, אולי בראש מצעד צבאי, כן? העם מתהלך גם כמחנה וגם כמחנה צבאי, ואלוהים הולך, וכולם נסים מפניו. עכשיו תתארו לנו, לעצמכם שוב את החוויה, יש לנו קרנבל, אנחנו הולכים ברחוב, כולם הולכים, וברקע ההליכה של אלוהים, ושתי ההליכות הללו מתלכדות. זה מזמור שכולו חווה את התנועה האלוהית, מתוך החוויה האנושית של ההליכה. ראו הליכותיך, הפסוק שקראנו, פסוק כ"ה, ראו הליכותיך אלוהים, הליכות זה מידות, אבל זה גם מלשון ללכת. הליכות אלוהים, הליכות אלי מלכי בקודש, וגם אנחנו הולכים. ובואו נראה את ההליכה הזאת, מה קורה בהליכה הזאת. אז בבית הראשון, חילקתי את זה ככה לחלקים, זה לא ממש בתים, אז יש פה תמועה. אלוהים הולך, וכולם נסים מפניו כהנדוף עשן תנדוף. כולם מתנדפים. אבל צדיקים ישמחו יאלצו לפני אלוהים ויסיסו בשמחה. שתי חוויות נוצרות כאן, אימה גדולה, כולם בורחים, ושמחה גדולה, גילו ברעדה שכזה. שירו לאלוהים, זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות בישמו ואילזו לפניו, אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במעון קודשו. איך לתוך התהלוכה הכבירה הזאת נכנס אבי יתומים ודיין אלמנות? גרידה קצת יש כזה של יחידות עם סוכר, אין בלי סוכר, כלום. בסדר. כלום גם. זה לא היה אלינו, אוקיי. איך נכנס פה האבי יתומים ודיין אלמנות? אפשר להרגיש פה את התנועה שבין הגדול לקטן, בין אלוהים העצום, שכל העולם בורח מפניו, לבין אלוהים שהוא אבי יתומים ודיין אלמנות. במתח הזה, שבין הרעדה, לשמחה, בין הגדלות לבין הקרבה, כן, בין הריחוק לבין הקרבה, מתוך המתח הזה פותח המזמור שלנו. אלוהים שהולך, כולם נסים מפניו וכולם שמחים לפניו. תזכרו את התנועה הזאת, כי תכף תראו מה המדרש עושה מתוך תנועת הניגודים הללו, של האימה והשמחה, הריחוק והקרבה. אנחנו ממשיכים. אלוהים בצאתך לפני עמך, בצעדך וישימון סלע. אם כרגע תיארנו את אלוהים ההולך עם הארון, ואולי באותו מצעד שבו כלפיו מתייחס המזמור, באמת היה ארון שהלך. ההליכה הזאת מזכירה לנו הליכה קודמת. איזו הליכה צצה לנו עכשיו בפסוק ח'? שירה דבורה. עכשיו זה... גם שירה דבורה. נתן דבורה. וגם... אני חושב שאנחנו שומעים פה את ההליכה במדבר, נכון? בצאתך לפני עמך, בצעדך בישימון סלע, ארץ רעשה, השמיים נטפו. למה השמיים נטפו? מה פתאום שמיים נוטפים מפני אלוהים? מרכבות פרעה, מרכבות סיסרא. כל המרכבות, נכון, הכל נמצא פה, אבל למה שמיים נוטפים מפני אלוהים? מה זה, למה הם נוטפים? ביטוי למה זה השמיים הנוטפים? יורד גשם. זה גשם שאין בו ברכה. גשם, תלו ברכה. זה ברכה, לא שומע פה באמת, זה אימה. שמיים נטפו מפני אלוהים, אולי הם מזיעים בכלל, אולי זה לא גשם, זה גשם, אבל שהוא מפחד. שמיים נטפו מפני אלוהים, זה סיני מפני אלוהים, אלוהי ישראל. סיני מוזכר פה ומחבר אותנו גם למעמד הר סיני וכל תיאורי האימה שבמעמד הר סיני.
ואל מול השמיים המזיעים נעימה הזה, מבקשים המהלכים בתהלוכה, גשם נדבות תניב אלוהים נחלתך. תן לנחלה שלך גשם נדבות. התמונה של גשם האימה מתהפכת לגשם נדבות. גשם ברכה. גשם ברכה. ושוב יש לנו את התנועה הזאת בין ריחוק לקרבה, בין גשם של אימה לגשם של אהבה. אז זה הבית השני שלנו. פסוק גם מתפילה. זה הבית השלישי לצורך העניין. אדוני ייתן עומר. כן, המבורות דבריו. כן. דניאל, זה מזכיר לי קצת את ברכת העלל, הים רע והנוס לאחור. נכון, אותם תיאורים של לנוכח הגדולה האלוהית, כולם נסים. אנחנו מגיעים לחלק השלישי. אמרנו ואם בהמשך נקרא גם, הערים רקדו כאלים, זה גם משהו שמזכיר פה. נכון, יפה מאוד. אתם מרגישים פה את כל ההיסטוריה היהודית ואת כל האזכורים המקראיים משובצים לנו איכשהו. כשמגיעים לחלק השלישי, אדוני ייתן עומר המבשרות צוואריו, מלכי צבאות ידודון ידודון, ונבט בית החלק שלל, מסבירים הפרשנים אל מול העוצמה האלוהית, אל מול הארון הזה שצועד, מלכי צבאות בורחים. ידודון, ידודון, הם בורחים מפה, הולכים מפה. ונבט בית החלק שלל, ואצלנו הכל טוב. שוב, המתח הזה. אנחנו ממשיכים, ותראו לאן מגיע המצעד שלנו. אלוהים צועד, צועד, צועד. ואנחנו צועדים, צועדים, ואנחנו מגיעים לבית הרביעי. לאן מגיע המצעד? הר אלוהים, הר בשן, הר גבנונים, הר בשן. למה תרצתון הרים גבנונים? אתם מתרגשים? ההר חמד אלוהים לשבטו. כל הערים מתרגשים כי אלוהים בחר לו הר. איזה הר הוא בחר לו? הר סיני. אז זה מתאה קצת, כי לא מדובר פה על הר סיני, אלא על ההר עכשיו, על הר הבית, או ארץ ישראל כולה. שנייה, בגלל שאני שומע את עצמי פעמיים, אני משתיק מיקרופונים. מגיע רכב אלוהים. שוב התנועה, פעם זה עם טוסטוס. רכב אלוהים, ריבותיים, אלפי שנען. אדוני ועם סיני בקודש, אלוהים מגיע, וגם סיני מתרגש לנוכח הבחירה של אלוהים בהר שהוא חמד בו. ההר חמד אלוהים לשבטו. בעצם המסע הזה מהמדבר, דרך ההיסטוריה שמפעמת בנו, מסתיים בהר הבית, או בנחלתו של אלוהים. הרי אנחנו נמצאים בנחלה, אנחנו רואים את הסופיות, אנחנו לא נמצאים כרגע במדבר, ואלוהים חומד את נחלתו לשידו, ומגיע, ולנוכח אלוהים מופיעים פסוקי, שוב, הפסוקים של ניצחון מלחמתי, ברוך השם יום יום יעמוס לנו, וכל התיאור הזה של ניצחון מלחמתי. ובפסוק קפה, אני חוזר לנקודה שבה התחלנו, חוזר המשורר אל חוויית, הוא מסתכל פנימה, ונתאר את הצועדים, בנימין, יהודה, זבולון, נפתלי, וברקע קדמו שרים אחר נוגנים בתוך חלמות תופפות, תקשיבו למכתב של הפסוק הזה שככה מדגיש את הטיפוף, בתוך חלמות תופפות. מזכיר לנו קצת גם את שירת הים, זוכרים שכולם שרים, ואז באה מרים ותצאנה כל הנשים אחריה, והטוף בידה. אז יש לנו פה מצעד ותהלוכה של נקודת הווה של המזמור הזה, הוא כנראה באמת מצעד, ומתוך המצעד הזה מעלה המשורר את המצעד הגדול, המצעד של אלוהים בהיסטוריה היהודית, אלוהים שצועד, ממצרים ולארץ ודבורה וכל מה שמעדד לכם פה, ובסוף הוא מגיע עם הרכב שלו, רכב אלוהים, הוא מגיע עם הפרארי להר שבו הוא חמד לשכון, ואל ההר הזה יבואו כולם, מהיכלכל ירושלים לך יובילו מלכים שי, יאתיו חשמנים ממצרים, כולם ירוצו אל אלוהים לכבד אותו לאור המפגן העוצמה האלוהי הגדול הזה. אז זה המזמור מבחינת החוויה והעוצמה הגדולה, ותקראו אותו עוד פעם עכשיו, ושוב פעם בלי להבין אף מילה, אני חושב שכשמבינים את המצעד הזה, זה דווקא יופי שלא מבינים את המילים.
מילים שאתה לא מבין הופכות להיות מוזיקה. והמוזיקה הזאת רק מעצימה לנו את החוויה הזאת. עכשיו, אני לא חושב שבכוונה המשורר להשתמש במילים לא מובנות, הן כנראה כן היו לא מובנות, אבל הן מילים מאוד מאוד גבוהות. זה ברור, אם היו מילים של יום-יום, היינו מוצאים אותם עוד. אלו מילים שיוצרות את ההדר הזה, את חוויית ההתגלות הזאת, שהאדם חש לנוכח התמונה הזאת, שורר מעביר דרך גם מילים מאוד מאוד גבוהות ונתגרות. פתחנו בתיאור הזה של מצעד אלוהי שיוצר מצד אחד אימה, ומצד שני דווקא שמחה וגם תחושת קרבה. כן, אלוהים שפונה דיין אלמנות ואבי יתומים. אצל חז"ל המזמור הזה, עליזה ישר שם אפו סיני ובצדק, המזמור הזה כולו נדרש בפנים רבות על מעמד הר סיני. ואני רוצה להתייחס לדרשה אחת, רגע, כותבים לי פה כל מיני דברים בצ'אט, אני רוצה להתייחס לדרשה אחת, שתופסת רגע אחד במזמור ועושה ממנו מטעמים שממש. ברקע הדרשה, יש לנו את הפסוקים מספר שמות, וגם... טוב, אני אעט טיפה את הקצב. בשמות כף כותבים הפסוקים, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת הר השן, וירא וינו ויעמדו מרחוק. מבין שהחוויה הזאת יכולה להתלכד יפה עם המזמור שלנו, העוצמה האלוהית שמתגלה. ויאמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוהים ונמות. ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחטאו, ויעמוד העם מרחוק. ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים. משה אמנם מטה את העם, אבל העם נשאר מרחוק. תראו מה כותבת הדרשה במחילתא, אני אתחיל מהמחילתא, הבאתי פה גם את התלמוד שמתייחס לאותו כיוון, אני אתחיל מהמחילתא, מחילתא זה מדרש תנאים קדום, ארץ ישראלי, המאה הרביעית אולי, אולי אפילו קודם, שלישית, לספירה. אומר המדרש כך, ואמר רבי יהושע בן לוי, כל דיבור ודיבור, שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, רגע, כן, יצאה נשמתם של ישראל, שנאמר, נפשי יצאה בדברו. הפסוקים מילים משיר השירים, נפשי יצאה בדברו, נדרשים כאן כתיאור החוויה של מעמד הר סיני. נפשי יצאה בדברו, ומאחר שמדיבור ראשון יצאה נשמתם, דיבור שני אח, קיבלו. אם אתם מתים אחרי דיבור אחד, אז איך מגיעים לדיבור שני? אומר המדרש, הוריד טל שעתיד להחיות בו מתים, והחיה אותם, שנאמר, גשם נדבות תניף אלוהים נחלתך, ונלאה אתה כוננת. הגשם הזה החיה אותם מחדש. תראו איזה תיאור של מעמד הר סיני. שומעים דיברה, מתים. מתחיים שוב, מתים. עכשיו זה נשמע נורא. איזה... חרדה יש ברקע מתן תורה לפי הדרשה הזאת. זה תיאור נורא, נכון? מקבלים כמה מילים, מתים. הנשמה, מתים. וככה 10 דיברות. אבל תראו לאן מתקדם המדרש הזה. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, היינו פה. כן, אוקיי. כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, חזרו ישראל לאחוריהן י"ב מיל, כן, 12 מיל, והיו מלאכי השרת מדדין אותן, שנאמר מלאכי צבאות ידודון ידודון, אל תקרא ידודון, אלא ידדון. הם כל כך נבלו, שהם עפו אחורה 12 מיל, ומלאכי צבאות מהפרק שלנו ידודון ידודון, החזירו אותם. הדרשה הזאת נשמעת נוראית, גוררים אותם כל פעם. אבל תראו את אותה דרשה בתלמוד הבבלי והחוויה משתנה.
אומר המדרש כך, ויעמדו מרחוק חוץ משנים עשר מיל, כך בתלמוד. מגיד שהיו ישראל נרתעים לאחוריהם 12 מיל, וחוזרים לפניהם 12 מיל, הרי 24 מיל על כל דיבור ודיבור, נמצאים מהלכים באותו היום 240 מיל. זה לחובבי המתמטיקה. ממשיכה הדרשה. באותה שעה, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, רדו וסייעו את אחיכם, שנאמר מלאכי צבאות ידודון ידודון, ידודון בהליכה וידודון בחזרה. אז קודם כל לא גוררים אותם, מסייעים להם, אבל תראו את ההמשך. ולא במלאכי השרת בלבד, אלא אף הקדוש ברוך הוא עצמו עוזר, שנאמר שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקנו. אתם חייבים להבין מה קורה פה בתמונה המקסימה הזאת. לפי התיאור הזה של התלמוד, יש ולס שכזה, מין ריקוד מול הר סיני. אלוהים אוחז בעם ישראל שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני, ועם כל דיבור יש תנועה אחורה ותנועה קדימה. מה שלפני כן היה נראה כמו סרט אימה, הופך פה לריקוד של אהבה. מתוך, ואני חושב שזה מתוך התנועה של המזמור הזה, שיש בו תנועה של ריחוק ושל קרבה, מייצר את הדרשה ריקוד. הופכת את מעמד הר סיני לריקוד שמשולבים בו אימה ואהבה. והתמונה המדרשית הזאת, שוב אני רוצה שנסתכל עליה, אלוהים אומר, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ואז מתרחקים, 12 מין, ורוקדים חזרה, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני, באהבה, הלוך חזור, הלוך חזור. עכשיו זאת דרשה, נכון? היא ממש לא כתובה במזמור שלנו. אבל כן יש במזמור שלנו את חוויית התנועה האלוהית וחוויית התנועה האנושית. אלוהים שצועד ואנשים שצועדים. ומה קורה כשאלוהים צועד? אז המזמור עצמו מתפצל לשתי חוויות. מצד אחד אימה גדולה, הערים נמסים, כולם מתנדפים. מצד שני בדיוק להפך, גשם נדבות, חוויה של יחד, חוויה של אהבה, חוויה שאלוהים בא אל עמו, אל ההר שהוא כונן. נוצר פה תמונה מדרשית מאוד מיוחדת, שבסוגריים נאמר, ככל שפסוקים יהיו יותר קשים, אז המדרש יהיה עם יותר מעוף, כי הפשט לא קובל אותו לשום מקום. לא כתוב פה כלום, אתה לא מבין בכלל מה כתוב, יש רק מוזיקה. ואת המוזיקה הזאת הופך המדרש לתמונה של תנועה. תנועה שבה אלוהים והעם אל מול ההר רוקדים. שמאלו תחת לראשי, וימינו תחבקני, ואל מול ההתגלות שיש בה יראה ואהבה, נוצר מין ריקוד שכזה, מין ולס לנוכח ההר. אז זה המעט שאפשר לומר על מזמור מאוד מאוד מורכב, שאני מזמין אתכם עכשיו לשבת עם מפרשים ולקרוא פסוק אחרי פסוק, סליחה, אתם בלי קול, נטלתי את קולכם, אני מתנצל. כן, אני מזמין אתכם עכשיו לקרוא את המזמור פסוק אחרי פסוק, מתוך חוויית הריקוד והתנועה, ואולי תגלו בעוד הרבה הרבה דברים חדשים, כי המזמור הזה מזמין עוד הרבה הרבה קריאות. אני מציע לחברים... שיהיה לנו יום טוב, כן. ואני מציע לחברים להיכנס לאתר, ולקרוא מישהו שכתב בדיוק ככה, על הפרק היומי. נכון. טוב. תודה רבה.